שלום לכם, מנכ"ל קמח הרב מרדכי פלדשטיין וסמנכ"ל קמח הרב צבי שרייבר. שלום. אנחנו נמצאים היום לפני יום העצמאות, פה בארגון קמח. כמה מילים למי חרדי שעדיין לא מכיר את ארגון קמח או לא מספיק יודע מה הארגון הזה מציע. שלום. קרן קמח, ראשי תיבות של קמח זה קידום מקצועי חרדי. בעצם ברעיון שעומד מאחורי זה אנחנו מנסים לעזור בפתרון בעיית של שילוב חרדים בעבודה, ומבחינתנו הדרך הוא על ידי הכוונה נכונה, מלגות ללימודים, ואחר כך לנסות לעזור בעבודה. הקרן קיימת מסוף 2008, אנחנו נמצאים פה מסוף 2008 עד 2009, בקרן הזאת עברו מאות ואלפים, יש גם הרבה בוגרים, וברוך השם אנחנו גם יודעים היום לומר שחלק גדול מאוד מהבוגרים עובדים במקומות עבודה בדיוק במה שהם למדו ומשתכרים מעל שכר מינימום. קרן קמח הביאה כמה תפיסות חדשות בעולם החרדי. בין היתר התפיסות החדשות זה בעצם המחויבות הזאת או ההכרח הזה לצאת ללימודים. כשיוצאים ללימודים להכשרה מקצועית מגיעים קודם כל להכוונה מקצועית בשביל לדעת איזה לימודים מתאימים לך או לך ללמוד כדי להשתלב בעולם העבודה. עד היום, מ-2008 עד היום, מאות ואלפים עברו את התהליך הייעוץ הזה, כשרובם מבדיקות שעשינו, כ-75% משולבים בשוק העבודה בתחום שאותו הם למדו. זאת אומרת שיש לנו פה הצלחה יפה בנושא הזה של ההכוונה למקצועות הלימוד הנכונים לאותו אדם. במה בעצם מתבטאת הפעילות של קמח ואיך היא השפיעה בפועל על שוק התעסוקה החרדי? הדבר הראשון שאני יכול להגיד, אני אתחיל דווקא בתשובה מהשאלה השנייה. מבחינתנו זה שיש מאות ואלפים שהיום עובדים, שאנחנו ישבנו בליל הסדר ידענו שבזכות זה שהם עברו את התהליך הזה הם יכולים לשבת בליל הסדר באמת בחירות, מבחינתנו זה הצלחה גדולה מאוד. אנחנו משתדלים כל הזמן, לאחר הגל הראשון של החבר'ה שסיימו את הלימודים, לנסות לבדוק שכולם באמת נקלטים בעבודה. אין ספק שאנחנו נתקלים באמת בהרבה מאוד בעיות בקטע הזה שיש קושי לחרדי להיקלט במקום עבודה. וברור שזה קשה. זה קשה מכמה סיבות. זה קשה בגלל שקשה, לא מכירים אותנו, מסתכלים עלינו קצת בצורה שונה, אין לנו הרבה ניסיון, יש המון בעיות, אנשים לא בטוחים שאנחנו נעמוד ביעדים, אבל ברוך השם, אלה שכן נכנסו לעבודה וכן עובדים מוכיחים, ואין היום מעסיק. אם אתה תצא לרחוב ותשאל מעסיק שמעסיק חרדים, אם הוא היה מוכן להיכנס לתהליך הזה עוד פעם ולהעסיק עוד, ודאי שהוא יגיד לך שכן. העסק הזה לאט לאט הוא זורם, הוא מתחיל, אנחנו מקווים שבעתיד באמת זה יתפתח הרבה יותר. ולכן בעניין הזה קרן קמח באמת מרגישה שיש לה, באמת היא מצליחה בייעוד של מה שהיא רצתה לעשות. היא רצתה שהחרדים שהחליטו שהם יוצאים לעבודה, ישתלבו במעגל העבודה, ואכן זה קורה ככה. אז בעניין הזה באמת אנחנו רואים שאנחנו בתחילת הדרך, כי זה מאוד מאוד קשה, זה לשנות המון דברים, אבל בשיתוף פעולה של כל הצוות פה, ובשיתוף פעולה של הסטודנטים, ובשיתוף פעולה של המעסיקים, אני חושב שאנחנו יכולים להגיע למקומות מאוד מאוד רחוקים. אני יכול לומר לך שאין תחום במשק שקיים, וצריך לתקן אותי אם אני טועה, אני חושב שכמעט בכל התחומים שאנחנו מכירים, אז אנשים למדו ועובדים. אני חושב שיש פה אנשים שעובדים בדבר הכי פשוט של בניין, ונדמה לי צריך שיש היום אנשים שעובדים גם רפואה, נכון? יש גם כאלה שהלכו ללמוד רפואה. אלו שהלכו ללמוד רפואה ממומנים על ידינו, זוכים למלגות קיום נדיבות, מלגות קיום, מלגות לימודים, ברמות מאוד גבוהות שלא מצויות היום בשוק. זה מאפשר להם באמת להשתלב בשוק הרפואה מצד אחד, מצד שני גם כן להשאיר זמן קצת ללימוד, להשאיר זמן להישאר בתוך העולם החרדי מעבר ללימודים התובעניים האלו. ואני חושב שאחד השינויים או אחד ההישגים הגדולים של קמח זה שאדם חרדי שמעוניין להתפרנס הוא מרגיש מספיק בטוח בעצמו לצאת ולהתפרנס בדבר שהוא מעבר לחוטבי עצים ושואבי מים. זאת אומרת, שהוא מסוגל להגיע לדברים שהם גם ברמות גבוהות, גם דברים שדורשים הכשרה. אדם יכול להגיד לעצמו, אני מסוגל לעשות את זה, אני מסוגל ללכת ולהשתלב בשוק עבודה, גם ברמות שכר משמעותיות,
ואנחנו בעצם אלו שנותנים לו את הפתח לעשות את זה, אנחנו נותנים לו את הכלים בשביל להשתלב בשוק העבודה בתחום שמתאים לו, אבל עם המיצוי הפוטנציאל של האישיות שלו. רציתי להוסיף עוד משהו אחד, על מה שצביקה אומר, שזה משהו בעיניי מאוד מאוד חשוב, וצביקה יכול לספר על כך, קרו המון מקרים שהגיעו הנה אנשים שאנחנו חשבנו שזה טעות שהם יצאו לשוק העבודה. ואנחנו את המלגה העברנו לנשותיהם, שהם יוכלו להמשיך לשבת וללמוד בכולל. אנחנו לא תחליף לכולל, שלא יהיה פה אי הבנה. מבחינתנו האידיאולוגיה והאידיאל שאנשים ישוב וילמדו תורה. אנחנו מקנאים בהם, וכל רגע פנוי שיש אנחנו רוצים גם כן לעשות את זה. וכאלה שכן קיבלו את ההחלטה, ואלה שכן החליטו שהם יוצאים, אנחנו נעזור להם לממש את מה שהם רוצים עד הסוף. בקטע הזה, בלי שישנו שום דבר מהתרבות שלהם. חלילה וחס. זה דבר שעומד אצלנו בראש סדר העדיפויות שהחרדי יישאר מה שהוא לא ישנה בתרבות שלו, כי הוא זה, אנחנו נשתדל שהוא יהיה כמה שיותר מקצועי. צביקה יכול לספר לך הרבה כמה אנחנו משתדלים ועושים שהתלמידים שלנו ילכו למקומות הכי גבוהים, ילמדו את הלימודים הכי גבוהים, אבל חס ושלום, לא לשנות שום דבר ממה שהם, כי הוא זה. אני אקח אתכם שנייה אחורה, כמה שנים טובות. אתם רוצים להקים קרן חדשה, אתם רואים צורך, מה בדיוק קורה שם? איך הדבר הזה נולד בעצם? מי שעומד מאחורי הקרן הזה זה מר ליאון נועה מאנגליה. היה פה איזשהו צוות שביחד עם מכון פלורסן עשו איזשהו מחקר, והגיעו לאיזשהו מסקנה שזה מה שצריך לעשות כזאת קרן, אבל אנחנו באמת שינינו את האג'נדה. אנחנו למשל קיבלנו החלטה אחרי שהתייעצנו עם גדולי הדור בזמנו, שאנחנו בכלל לא מעבירים כסף למוסדות, אנחנו לא עובדים בכלל, אנחנו עובדים בפרט. אין לנו שום עניין להדיר איזשהו מוסד או איזשהו מפעל, ממש לא, חורקים מזה. אנחנו רוצים לעזור לתלמיד, שהתלמיד יוכל ללמוד, בשביל שאחר כך הוא יוכל להתפרנס בכבוד. ולכן כל השיטה הזאת, אנחנו שינינו אותה והתאמנו אותה לפי מה שמתאים לציבור הזה. ברור, בהמשך לשאלתך, שבתחילת הדרך, אם היית שואל אותי, תשב איתי היום, ואני יכול להגיד לך שאנחנו עומדים פה במספרים של כמויות אסטרונומיות, אני לא הייתי אומר לך ממש לא. אנחנו לא ידענו איך לעשות את זה. אנחנו במשך הזמן, כל הזמן, לאט לאט התקדמנו והתקדמנו בכל התחומים, בתחום התוכנה, בתחום הרעיונות, וצביקה יכול לספר לך מה השתנה בנושא הזה של הרעיונות מהיום שהוא הגיע עד היום. הצורך בקמח נולד מתוך משבר כלכלי. זאת אומרת, לא היה פה איזשהו שינוי של תפיסה אידיאולוגית או משהו, אלא פשוט כי אנשים הגיעו לפת לחם. ואלו שיצאו כבר לעבוד, הם היו, במקרה הטוב, הם היו סדרנים במקולות או דברים כאלו, ולא היה להם בעצם את ההכשרה המתאימה בשביל לצאת לעבוד במקום משמעותי. ופה בעצם ככה נולד הצורך וככה נולדה הקרן. השינוי שהכנסנו, התפיסה שהכנסנו בתוך קרן קמח, התפיסה החדשה הייתה, זה שבעצם גם כשאתה יוצא כבר ללמוד, אל תעשה את זה בצורה לא מקצועית. תיכנס, בוא נבדוק קודם כל למה אתה מתאים בכלל. האם כדאי לך ללכת ללמוד ומה כדאי לך ללכת ללמוד, אם מתאים לך תחום כזה או תחום אחר. בתחילת הדרך אנשים הלכו ללימודים לפי מה שהוצא להם בשוק. היום אנחנו כבר נמצאים במקום אחר לגמרי. היום אנחנו נמצאים במצב שבו אנשים הולכים ללמוד לפי ההתאמה האישית שלהם לתחום לימודים מסוים. הם מחפשים את התחום הכי מתאים להם, הכי קרוב לנטיות האישיות שלהם, ליכולות שלהם, ולפי זה אנחנו קובעים להם אנחנו מסדרים איתם ובונים איתם את המסלול שמתאים להם. ועדיין, מן הסתם, עם השנים האתגרים זזו להם, כשקמח כמה האתגרים היו מסוימים, הם זזו במהלך השנים? יש אתגרים חדשים שלא היו בזמנו? הם בהחלט זזו, זאת אומרת, יש כמה פנים שהאתגרים התחדשו. אם ניקח את הצד של התלמידים, אנחנו דיברנו לפני כן על רופאים. אמנם אין עדיין הרבה רופאים, כן? וזה מובן מאליו, אני גם לא מאמין שיהיו מאות רופאים שיצאו. למה באמת? כי זה לימודים מאוד תובעניים, מאוד קשים, יש מעטים שזה מתאים להם. זה באמת, זה דבר שהוא נדיר. אני חושב שאם יש מישהו שמתאים להיות רופא, ודאי כדאי שיהיה ראש ישיבה. ככה אני חושב, כי ללמוד רפואה זה ללמוד בעצם כל היום. ואלה שיכולים ללמוד כל היום, כדאי שהם יישארו בישיבות. חייבים להשאיר את עולם התורה עשיר כמו שהוא היה פעם. אסור למנוע את זה בזה, אנחנו לא ניתן את זה שזה יקרה. בוא נחזור רגע לאתגרים באמת. בתחילת הדרך, אפילו לא יכולנו לחשוב על מציאות, זו מציאות שלא הייתה קיימת. פשוט בגלל שאנשים לא ראו את עצמם מסוגלים להגיע למקומות כאלו, מסוגלים להגיע ליכולות האלו. היום, עם הכוונה נכונה ועם כלים נכונים, אנשים מסוגלים להגיע למקומות... אז קמח בעצם נתנה להם גם כלים כלכליים, גם כלים מקצועיים אקדמיים וגם כלים פסיכולוגיים. אתם מסוגלים להגיע למקומות שלא חשבתם קודם? אנחנו בהחלט, אנחנו לא חושבים שאנחנו מסוגלים, אנחנו הגענו למקומות
שלא חשבנו לא, כשאתם אומרים את זה לאנשים שבאים להכוונה, בעצם סוג של ייעוץ פסיכולוגי, אתה כן מסוגל להגיע למקום הזה. ודאי, אנחנו נותנים ייעוץ תעסוקתי, ודאי, הייעוץ התעסוקתי הוא ייעוץ פסיכולוגי. זאת אומרת, זו פגישה, זה יכול להיות פגישה אחת או כמה פגישות, תלוי, כשזה בעצם מבוסס על סוג של מבחנים שעשינו אותם, התאמנו אותם ביחד עם החברות שמבצעות אותם, התאמנו אותם לאוכלוסייה החרדית, ודרך המבחנים האלו בעצם אנחנו בוחנים את המסלול הטוב ביותר, החליפה המתאימה ביותר לתלמיד הספציפי הזה שיושב מולי. כן, ואז כמובן שהתלמיד לפעמים מגיע עם מחשבה אחת, בסופו של דבר הוא יוצא עם מסלול אחר לגמרי ממה שהוא חשב. יש כאלו שמגיעים ובאמת מה שהם חשבו מראש התאים להם, אבל יש כאלו שבאמת הגיעו עם משהו אחר לגמרי. אני יכול להביא לך דוגמה, אחד הרופאים היום שלומד רפואה, כשהוא הגיע אלינו הוא חשב ללמוד סיעוד או משהו הרבה יותר נמוך מרפואה. ותוך כדי השיחה ותוך כדי הייעוץ, הוא זרק את זה שאם הוא היה יכול, הוא היה הולך ללמוד רפואה. אז דיבר על זה, נדלקת. אז למה אי אפשר באמת ללכת ללמוד רפואה? התחלנו לדבר על החסמים, מה החסמים שקיימים? אם איזה חסמים משפחתיים, זה חסמים כלכליים, ולראות לפתור את הבעיות האלה, את כל הבעיות של החסמים. בסופו של דבר, התלמיד הזה היום הוא סיים מכינה, היום הוא סטודנט לשנה א' לרפואה, אבל עוד פעם, אנחנו לוקחים פה מקרה שהוא קיצון במובן מסוים. כן, זאת אומרת, כל אחד שמגיע אלינו בעצם הוא אותה דוגמה של אותו רופא. אנחנו באמת מנסים לבנות לאדם הזה עם כל היכולות שלו, עם כל החסמים שיש לו, לנסות, את חלקם אפשר לפתור, את חלקם חסמים שהם אובייקטיביים ובאמת אי אפשר לפתור אותם וצריך להתחשב בהם, ואז אנחנו בונים לו את המסלול הנכון. אני לא רוצה שיהיה מצב שיהיה איזשהו אברך אחד שקיבל כן החלטה לצאת לעבוד והוא שואף מאוד גבוה, הוא רוצה להיות רופא, שהוא לא יוכל לעשות את זה בגלל בעיה כספית או בגלל בעיה הכוונתית. בגלל בעיה חברתית. פחות מפריע לי בעיה חברתית, כי אנחנו לא רבנים, אנחנו אנשים טכניים. בעניין הזה אני סומך שהוא הלך לשאול את הרב שלו והרב שלו התיר לו. אנחנו לא רוצים להתערב בכל העניין הזה, אנחנו לא רבנים, אנחנו בסוף, בהתחלה, לא בסוף, בהתחלה ובסוף אנחנו אנשים טכניים. בכל ייעוץ שמבצע פה, נאמר לתלמיד שבסופו של דבר, לפני שהוא הולך ללימודים, שילך להתייעץ. אנחנו לא הדמות אנחנו יכולים לכוון אותו מה מתאים לו. בדיוק. אבל בסופו של דבר, אם לעשות כבר נגיע לזה, אני רק רוצה להציג להשלים את המשפט הזה, אני חוזר ואומר לך עוד פעם, חשוב לי נורא שכל אברך שקיבל את ההחלטה הזאת, או אברכית, שהתייעצה וקיבלה, למשל היא רוצה ללכת ללמוד רפואה, לא יחסר להם שקל בשביל ללכת ללמוד, לא במלגת קיום ולא במלגת לימודים. וזה, אתה צריך להבין שמדובר פה לא על שנה ולא על שנתיים, מדובר פה על שנים, מדובר פה על לימודים קשים מאוד, ולפעמים מדובר פה גם על כל מיני צרכים שקשה לעשות אותם. ולכן את הבעיה, קשה אדם כמו מה למשל? שפת האנגלית. אוקיי. היא מאוד מאוד קשה. נכון. אדם צריך ללמוד המון דברים, להספיק המון דברים בשביל לעמוד בקצב, ולכן זה מאוד קשה. מי שהולך ללמוד הנדסה למשל, כן, הפער שיש בין רמת הידע במתמטיקה כשנכנסים ללימודים ורמת הידע הנדרשת בסופו של דבר היא מאוד גבוהה. זה פער גדול מאוד. איך הם מגשרים בעצם הפער הזה? הרי להקים קרן קמח ולהגיד, כן חבר'ה, אנחנו מוכנים לממן לכם שנה מכינה או לימודים, וכן, בשנה מכינה אתם מסוגלים להדביק את כל מה שהתלמיד החילוני המקביל לומד ב-12 שנים או ב-10 שנים? אין לי תשובה על זה. המציאות היא שהם מדביקים את הפער. זאת המציאות. זה הסייעתא דשמיא. אני יכול לקחת אותך לקבוצות שלומדות בטכניון. כן, או קבוצות שלומדות במבחר בבני ברק, או במכללה החרדית, או במרכז האקדמי לב, שלומדים שם הנדסה, ותלמידים מצליחים, אני לא אומר שאין נשירה, יש נשירה וזה קשה. אנחנו לא מבטיחים כשנועץ מגיע לפה, אנחנו אומרים לו בפירוש הדבר היחיד שאנחנו כן מבטיחים לו, זה עבודה קשה. שום דבר אחר אנחנו לא מבטיחים לו. אני חושב צביקה, בהמשך למה שצביקה אומר, שבאמת זה נותן את הכוח לתורמים, גם לליאור נועה, וגם לניורם, וגם לוולפסון, שמשקיעים פה מיליונים, הרי בסוף אנחנו פקידים שלהם, להמשיך הלאה, בדיוק מכוח מה שצביקה אמר לך, כי הם יודעים שהעסק הזה מבוצע בצורה כזאת שאנחנו אומרים לכולם את כל האמת, אנחנו לא מוותרים על משהו מקצועי, אנחנו סך הכל מנסים להקל על התהליך. איך אנחנו באמת עושים את ההקלות האלה לזה? א' כל בהכוונה נכונה. וזו מחלקה שלמה, אתה רואה אותנו פה יושבים, אבל זו מחלקה שלמה עם המון, אני חושב שצביקה כבר ראיין, צביקה והצוות שלו, לנו לדעתי 5,000 אנשים, זה לא דבר שבא ברגל, והקטע הכלכלי. אז אני אומר לך שתדע, מדובר פה על מיליונים, אני לא מכיר פילנתרופיה כזאת, ואני מכיר, כי בכל זאת אני בעניינים. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל בגדול מדובר פה על פילנתרופיה ברמה שאני לא מכיר עוד ארגון שמחלק כל כך הרבה כספים. למי קרן קמח מיועדת? מי קהל היעד שלכם?
קהל היעד של קרן קמח זה גברים ונשים. יש לנו מחלקה שעוסקת בייעוץ לגברים, ומחלקה שעוסקת בייעוץ לנשים. לגברים יש כמובן יועצים, לנשים יש יועצות. כל אחד בהתאמה שלו. כשבעצם הקהל היעד הוא אצל הגברים, זה נשואים מעל לגיל 23. כשהחשיבה היא בעצם שנשוי מעל גיל 23, הוא כבר היה לו זמן הזדמנות ללמוד בכולל, והיה לו הזדמנות ללמוד, והוא נכנס קצת לקושי כלכלי, ויש צורך יותר בסיוע בצד הכלכלי. נשים נשואות, זה קהל היעד שלנו. קרן קמח זה קרן עם קונסנזוס שלמה לגמרי, זאת אומרת אין פה קהילה אחת שמקבלת יותר, קהילה אחת שמקבלת פחות, כל החוגים, כל העדות, כולם אותו דבר. אין פה שום בעיה עם העניין הזה. בתוך המגזר החרדי כמובן. ברור. כן. ברור, מכיוון שזה מה שהתורמים רוצים. התורמים רוצים לעזור למגזר החרדי, ואנחנו מכבדים את זה. וככה זה עובד. עכשיו, זה לא משנה איפה אתה גר, זה לא משנה מאיזה עדה אתה מגיע, וזה לא משנה באיזה ישיבה למדת או באיזה סמינר למדת. אדם שכרגע התחתן וזקוק לפרנסה וקיבל החלטה שהוא רוצה לצאת לעבוד, אנחנו נותנים לו את כל הכלים להצליח להגיע לטופ שבטופ לפי ההכוונות שהוא קיבל. לא דיברנו על זה. איזה מקצועות ככה החרדים יותר אוהבים ללכת אליהם? מה המקצועות שאומרים לכם, אני רוצה להגיע לשם יותר ויותר? טוב שאתה מדגיש את המילה מקצועות, כי החרדים אוהבים קודם כל ללכת לישיבה וללמוד. וכשזה מקצוע, אז זה באמת מתחלק. אני חושב שפה צביקה יכול להגיד יותר, כי הוא מראיין את האנשים. אנשים מאוד אוהבים את הפן הפסיכולוגי. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שמרגישים שהם מאוד מחוברים לפסיכולוגיה ושהם מאוד מסוגלים לעשות את זה ויש להם מה לתרום בנושא הזה. דבר שהוא לא תמיד נכון, אבל כנראה שבגלל שיש הרבה התעסקות במוסר נפש האדם. בנפש האדם בתוך עולם הישיבות, אז כנראה שזה דבר שיותר זמין ויותר פתוח לציבור. עם זה, אנחנו רואים עם פגישות שיש לנו עם מעסיקים מבחוץ, או עם גופים מקבילים לנו שפועלים במגזר הכללי, בסופו של דבר ההתפלגות היא התפלגות נורמלית. זאת אומרת... כמו במגזר הכללי. כמו במגזר הכללי. זאת אומרת שאם יש אחוז מסוים של אנשים שרוצים להיות נהגי אוטובוס, יש פחות או יותר את אותו אחוז של אנשים בציבור החרדי שמוכנים להיות נהגי אוטובוס. כן, ואם יש אחוז מסוים של אנשים שרוצים להיות רופאים או רואי חשבון, גם בציבור החרדי זה קורה פחות או יותר. כמובן שיש העדפות מסוימות שהן קצת יותר גדולות, כמו שאמרתי קודם לגבי פסיכולוגיה, דברים כאלו, אבל בסופו של דבר זה בשוליים. הטווח של המקצועות שאנשים הולכים אליהם הוא מגוון לגמרי. זה החל מדברים שהם בתחומים מקצועיים, מהכשרות מקצועיות ודברים טכנולוגיים וטכניים, וכלה בתחומי הנדסה ודברים שהם ברמות מאוד גבוהות, עם התפלגות דומה מאוד למה שיש במגזר הכללי. זאת אומרת, קמח נוגעת בכל המקצועות שיש, או שיש מקצועות שעדיין אין להם הכוונה ומימון כמו שהייתם רוצים שיהיו? קמח נוגעת בכל המקצועות. עם זה, אנחנו עדיין פועלים בתוך זירה מסוימת. זאת אומרת, השוק הוא זירה שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנה. אני לא יכול לשלוח אנשים ללמוד מקצוע מסוים אם השוק לא דורש את זה. כן, או אם השוק רווי. עם השוק איזה? השוק הכללי. הכללי. לא דורש את זה. בסופו של דבר אנחנו פה אחוז קטן מהאוכלוסייה. אנחנו עדיין לא מייצרים, אנחנו לא בעלים, לא שחקנים מאוד משמעותיים בשוק. שחקנים משמעותיים, אבל לא... נזכר בסיפור של האוניברסיטה העברית, הציעו לנו להקים כיתה נפרדת, הכל בסטטיסטיקה. שאלתי אותם, למה אתם לא פונים לציבור הכללי של סטטיסטיקה? אמרו, אוקיי, הם גם לא רוצים את זה, כי מי היום, כאילו, מי יכול ללמוד היום תואר אקדמי של סטטיסטיקה? זה לא, זה משהו שלא יכול ללכת כל העניין הזה. לעומת זאת, אני חושב שיש צביקה בתקופה האחרונה, בקרן קמח, אני חושב, יותר מ-200, תקן אותי אם אני טועה, חבר'ה שלומדים מהנדסים, בכל הזה, נכון? נכון. כן. אבל זה כן, אם הייתם לדבר איתי על זה פעם, הייתי מאוד מסופק, כי בכל זאת זה לימודים קשים, מבוקר עד ערב, זה לא דבר פשוט. יש קבוצה שלומדת עכשיו בטכניון, במבחר בבני ברק, גיאו-אינפורמציה, שיש להם הבטחה לעבודה מהממשלה בסיום הלימודים, לימודים מאוד מאוד קשים. זה אני חושב דבר מאוד יפה. אתה מופתע ככלל מהיכולות למידה? כן. אני מופתע כי אני גם חששתי כמו התורמים בהתחלה שבאמת יהיה קשה להשלים את הפערים. הסתבר שאני לא מבין בזה, הסתבר שצביקה צדק בהתחלה, שאומר שצריכים להתחיל את התהליך ולראות וזה יהיה בסדר, ועובדה שזה בסדר. ונלמד תוך כדי תנועה. עובדה, כן. עובדה שזה בסדר. השינון בישיבה, הראש המקולפל והזה, נותן המון. א' כל נותן את הכוח של הריכוז
לשבת הרבה זמן על כיסא, זה דבר ראשון. דבר שני, החברותות, הדברים האלה כנראה מאוד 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 עוזרים. ברור שהבעיה המרכזית בציבור החרדי, מה שאנחנו מגלים כל הזמן, זה, ולא נתעלם מזה, זה באמת השפה האנגלית. על זה אין ויכוח שזה יוצר המון המון קשיים. זה ברור, מכיוון שזה לא סתם לדעת אנגלית, צריך לדעת אנגלית טוב מאוד, ואם אין לך את זה מגיל קטן, זה באמת אכן בעיה. אז אולי שנה של מכינה לא מספיקה. לא לאנגלית לפחות. לא מספיקה למה? אדם שאין לו שפת אנגלית אם, אז לא יעזור לו גם שנתיים מכינה. כי אני אומר לך, לא נעים לי להגיד, אבל אני אומר לך שגם אני בגילי קשה לי מאוד ללמוד אנגלית. זה ברור, ואני בוגר חיידר ואני בוגר זה קשה מאוד, כי שפה זה בעיה ללמוד בגיל מאוד מבוגר, אין על זה ויכוח. הדברים האחרים, מתמטיק וכל הדברים, אנחנו רואים שבאמת אנשים מתגברים על העניינים האלה, ובאמת הם מסתדרים. גם באנגלית אנשים בסוף מסתדרים. המכינה היא לא יעד. היעד הוא בסופו של דבר שילוב בשוק העבודה. כן, עכשיו מבחינתנו כל דבר, אם המכינה של שנה מספיקה, האנגלית היא לא מטרה בפני עצמה, או מתמטיקה, או... שאלה אם זה לא תוקע אותם כשבאים ללמוד את המקצועות כמו רפואה למשל, שהאנגלית לא באמת יושבת לו אחרי שנה, כי הוא לא נגע בזה 20 שנה. נכון, מי שהולך ללמוד רפואה, אני עוד פעם, אני חוזר על מה שאמרתי קודם, הדבר היחיד שאנחנו מבטיחים לאנשים שהולכים ללמוד, זה עבודה קשה. כן, וזה ברור שהלימודים של המכינה של השנה, זה לימודים אינטנסיביים, ויש מקומות שבאמת לא מספיקה שנה מכינה. כן, מי שהולך, הקבוצה שמוטי הזכיר קודם, של הגיאו-אינפורמציה, שלומדים בטכניון להנדסה, אז באמת הם זקוקים למכינה ארוכה יותר. עשו גם מכינה ארוכה. עשו מכינה ארוכה. אבל בסופו של דבר, המכינות הן בהתאם לדרישות של מוסדות הלימוד האקדמיים. אנחנו לא אלו שיוצרים את המכינה, אלא זה המוסדות הלימוד האקדמיים, ואם מבחינתם זה מספק, גם אותנו זה מספק. אנחנו לא דורשים משהו שהוא מעבר למה שנדרש בשביל לקבל את התעודה להשתלב בשוק העבודה. מקבלים גם תוכניות מהמוסדות האקדמיים הגבוהים שאתם אומרים, אנחנו יודעים שזה לא יעבוד בציבור החרדי, 8 שנים לימודים, לא יודע מה, 2 מכינה. אין לאנשים הרבה זמן לעבוד עם זה. לא מכיר מוסד אקדמי שרוצה להתעסק עם חרדים שלא ישב פה ושאל וקיבל תשובות ברורות ומדויקות. ראשי המל"ג מתייעצים, אנחנו בקשר עם כולם ללא יוצא מן הכלל. 24 שעות. דהיינו מה? דהיינו שברור שמה ששאלת היא שאלה מאוד נכונה. יש דברים שהם מאוד בעייתיים, ובאמת הם מאוד מאוד קשים, זה ברור. הם קשים גם מבחינת לימודים, ויש גם תנאים מסוימים שהם פשוט לא ישימים לחברה חרדית. היינו בקשר עם אחת מהאוניברסיטאות בעבר, אחת מהאוניברסיטאות הגדולות בארץ. הם רצו לפתוח איזושהי כיתה לחרדים, לקבוצה של חרדים שילמדו שם, והסיפור הזה נפל פשוט בגלל לא הייתה התאמה, זה לא היה אפשרי להביא קבוצה של חרדים לאותה אוניברסיטה. זאת אומרת, מבחינה חברתית, הציבור החרדי לא היה יכול להשתלב באותו מקום, באותו קמפוס. ואין ויתורים. אין ויתורים על העניין הזה, חס וחלילה, בשום אופן. מבחינת צניעות, מבחינה הלכתית, אתה הולך על זה גם במחיר של להפסיד איזושהי תוכנית מעולה בשבילך? בטח. בוודאי שכן. אנחנו, בסופו של דבר, אנחנו לא רבנים ולא מורי הלכה, ולא יכולים לקחת על עצמנו את האחריות של הדבר הזה, בשום אופן לא. יש דברים ברורים, כללים ברורים, מה מותר, מה אסור, לכאורה, ואנחנו צועדים לפי זה. והאוניברסיטה, מה שהיא לא תעשה, אם יהיה בעיה להגיע למקום בגלל צניעות, אם יהיה בעיה של מעורב, המון ים של בעיות, עוד לפני שבכלל מתחילים לדבר מה לומדים, ובלימודים יש כפירה או אין כפירה, עוד לפני שבכלל מגיעים לכל העניין הזה בכלל. ונתקלים בבעיות האלה. בהחלט שכן, מה שצביקה אמר זה על קצה המזלג, אבל יש המון. זה איזשהו מין טרנד כזה שכאילו כל האוניברסיטה רוצה לפתוח, הנקידיים מקבלים כסף שווה, יש קרן קמח, למה לא? הם מוכנים לבצע את ההתאמות בפועל או שהם רק מבטיחים לא כולם, וגם לא כולם אנחנו סומכים עליהם. מאוד קשה לעבוד איתנו. אנחנו מאוד קשים בעניין הזה, אנחנו לא מוותרים על קבוצה של יוד. בוא נעשה את זה בקצרה, בתכלס, בשוק העבודה בפועל. כמה מהסטודנטים החרדים יכולים להיות בטוחים שהמעסיקים החילונים באמת רוצים ומחכים להם עם דלת פתוחה ואומר לו בוא תעבוד אצלי בחברה הגדולה, אם זה אינטל שאנחנו רואים שילוב חרדים גבוה, אבל כל שאר החברות במשק הקיימות, גם מחשבים וגם שאר התחומים. כמה חרדי שהולך ללמוד מקצוע ומשקיע עכשיו 4 שנים יכול להיות בטוח, גם במהלך הלימודים, שברגע שהוא מסיים את התואר בהצטיינות או לא בהצטיינות, הוא באמת נתלך וימצא עם זה עבודה שתפרנס אותו בכבוד. התשובה היא לא פשוטה. התשובה היא בהחלט לא פשוטה. עדיין אנחנו לא שמה, אנחנו שואפים להגיע לשמה, ושם אנחנו באמת רוצים להגיע שבאמת הבחור שלומד יהיה בטוח, האברך שלומד יהיה בטוח, שכשיהיה לו את התעודה באמת הוא יתקבל למקום עבודה. אבל תדע לך, שיהיה לך ברור, אנחנו לא ננוח ולא נשקול בעניין הזה. לא כל סטודנט שיסיים את הלימודים, אנחנו נעשה את כל המאמצים, אנחנו לא קוסמים, אנחנו נעשה אבל את כל המאמצים שהוא יתקבל לעבודה.
עם כל הבעייתיות שבזה, זה מצד אחד. מצד שני, גם בציבור החילוני יש בעיה שלא כולם מתקבלים לעבודה, צריך להגיד את זה. זאת אומרת, זה לא משהו ששחור ולבן, זה לא אוטומטי, חילוני מתקבל וחרדי לא. יש מקומות שזה ככה, אבל לא בכל המקומות. מתחיל להיות איזשהו, זה מתחיל להיפתח כל העניין הזה. השמות שהזכרת, אפשר לחלוק עליך, אפשר גם לא עושים, כן, אני אגיד לך, גם לא עושים כל כך טובה לחרדים, בזה שקולטים את החרדים לעבודה. א' כל, כי מקבלים על זה כסף, על זה שמעסיקים אוכלוסייה שונה, זה דבר ראשון, ודבר שני, כי הם באמת, כפשוטו, עובדים טובים. הם עובדים 60 דקות בשעה. הראש שלהם זה לא בפייסבוק, הראש שלהם זה לא בדברים אחרים, הם עובדים, הם ישרים. ולסיום אני אגיד לך, אם יש משהו שמאוד מציק לנו, לכולנו בקרן קמח, ושכשאנחנו יודעים שיש אברכית חרדית שעובדת כמהנדסת או כמתכנתת במקום מסוים, אישה חרדית מקבלת סכום כזה של כסף, אנחנו שומעים את אותו עבודה עושה אישה חילונית ומקבלת יותר, זה מוציא אותנו מדעתנו הניצול לרעה של הדבר הזה, ושום תירוץ לא יעזור, שום תירוץ, הביאו את המפעל למקום הזה ועשו את זה, זה לא מעניין. בסופו של דבר לא יכול להיות מצב ששניהם למדו באותו אוניברסיטה, קיבלו את אותו ציון, והיא בגלל שיש לה כובע על הראש והיא חרדית, אז היא תקבל כך כסף, והיא עושה את העבודה נאמנה, זאת עובדה שהיא עושה את העבודה נאמנה. וגם את זה אנחנו ננצח. למרות שאתם מבטיחים שאתם תהיו איתו והכל, לא תמיד זה תלוי רק בכם עם כל הרצון הטוב. תמיד זה לא תלוי בנו. כן. כשסטודנט יוצא לשוק העבודה, כשאדם חרדי יוצא לשוק העבודה, הוא צריך לדעת שמי שמתמודד מולו זה אנשים נוספים. זאת אומרת, אנשים נוספים שמגיעים לפעמים ממקומות איכותיים יותר. כל הדברים האלה צריכים לקחת בחשבון. אף אחד לא ייקח אותו בגלל שהוא מגיע ממגזר מסוים או ממגזר אחר. לפעמים זה גם יכול להיות לרעתו, אבל ברוב המקרים בוא נניח שלא. בוא נניח שאנחנו באמת באיזשהו עולם אוטופי. בסופו של דבר יש דרישה של המעסיק לעובדים טובים. ואם העובד הלא חרדי הוא יותר טוב מהעובד החרדי, אז הוא ייקח את העובד הלא חרדי. העובד, בסופו של דבר כולנו צריכים לדעת שאנחנו מתמודדים מול עוד 10 אנשים אחרים על כל מקום עבודה. ואם אנחנו רוצים לקבל את מקום העבודה הזה, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות להיות הכי טובים בשביל המעסיק הספציפי הזה. קח אותי 5 שנים קדימה או 10 שנים קדימה, קחו איתי שניכם. מקימים ישיבה. איפה אנחנו עומדים? מקימים ישיבה, שאנחנו לא נהיה ראשי ישיבה, חבל, אבל זאת המציאות, כי הפסדנו המון שנים בחיים במקום ללמוד לעבוד בקרן קמח, אבל אני חושב שאנחנו נוכל להיות אברכים טובים, נקבלו אותנו צויקה. אם לא, נשכנע את התורמים שיפתחו לי ולך איזה כהלל. ועכשיו ברצינות? קרן קמח, לאיפה הולך? עכשיו בצחוק. ועכשיו בצחוק. שמע, בוא אני אגיד לך משהו. צרכי עם ישראל מרובים, זה ברור. העסק לא הולך ונעצר. העסק רק הולך וגודל וגודל. ציקה דיברנו קודם על 2,500, הלוואי והוא יהיה צודק, אני רואה את זה קצת אחרת, אני רואה את זה ליותר. אני רואה שכל שנה זה יגדל פה באלפים. זה מה שאני רואה. ואני מקווה שהממשלה תשכיל, ותהיה חכמה, ותיתן את התנאים הנכונים בשביל שחרדים שרוצים גם ללמוד וגם לעבוד, יוכלו באמת לעשות את זה בצורה מהירה ולהיקלט לשוק העבודה. מילת סיום, אהבת? אני חושב בעוד 5 שנים אנחנו עדיין לא נהיה מיותרים, כן? אבל המקום שאליו אנחנו בעצם רוצים להגיע, זה שאדם שמחליט שהוא יוצא להתפרנס, הוא יוכל לעשות את זה בצורה מכובדת ויעילה. הוא לא יצטרך עכשיו להתחיל להתלבט ולא לדעת ולנסות עם כל החסמים וכל הבירוקרטיה כדי להתקבל למוסדות לימודים, והמידע יהיה לו מספיק זמין בשביל לקבל החלטה נכונה. שם אנחנו רוצים להיות בעוד 5 שנים. הלוואי, המנכ"ל הרב מרדכי פלדשטיין והסמנכ"ל אסי שרייבר, תודה רבה לשניכם. תודה לך.